שיש לה רק על דבר אחד לשחק העונה על אליפות מקומית, היא צריכה לעבור דרך מכבי ראשון לציון. והמשחק הזה יצא לדרכו. פריימו זה אחד המצ'אפים הכי כיפים שיש בליגה שלנו. מונרו גובר על השומר שלו, אבל לא גובר על הטבעת. ווילסון, אקס ירושלמי. מה זה אקס? אקס מלפני חודש וחצי. תופר פה את השלשה הראשונה בקבוצה. הוא יקלע כמה כאלה, זה יכריח את ירושלים להגיב. יש לנו כבר איבוד כדור לכל קבוצה, משתי הקבוצות שמאבדות הכי מעט בליגה. ניר בלאט מחזיר בשלשה מהצד השני. בלאט עכשיו. יופי של תנועה שם, וזלמנסון עם באונס פס. זה עוד לא שם, אבל לפחות אנחנו רואים ניצוצות. פריימו עם השתיים, כמונה נקודות ללא החטאה. 3.6, כדור הולך לפרגו, מסתובב, צריך לזרוק, עושה זאת בזמן! ג'רמי פרגו is in the house! זה הסטייל. זה ג'רמי פרגו שאומר, תראו, אני יכול לקלוע את זה רגיל, אבל קבלו את זה עם האלמנט, ג'רמי פרגו. רק רשת, 23, 18, אבי ראשון לציון. אפילו 6 אם אתה לוקח את גוט. הנה טישמן, משאיר את מקולום על הגב, מנזיל את הכדור הזה פנימה, והולך את קו העונשין. קלום, לתפוס אותו, לשמור אותו על הגב, זה הסנייק דריבל הזה, להחזיק אותו עם הגוף הרחב, עם האינטליגנציה, בטח לא עם הזריזות שאין, בטח לא עם האתלטיות שאין. אמרת להנזיל, האימא שלה להנזיל. פריימו לבלאט. זה כבר יותר טוב. הפועל ירושלים. יהיה חילוף לשתי הקבוצות. גוט יחזור איזה גודס. דומייטיס עם זלמנסון. לפעמים ווילסון. אין אין אוט אין אין. וזה פסק זמן של הדומייטיס. עד עכשיו אחוזים טובים מחוץ לקשת לשתי הקבוצות. מעל 40. ארגו. עם הלוח. כמה לא? כמה לא? בקולום, לא ראינו ממנו כמעט כלום במחצית הזו. אולי עכשיו שלשה חשובה. עכשיו גם יש לה מזל עם ההחטאה הרשלנית הזאת של פרגו. אולי הוא גם קצת מתעייף, בינתיים קריימר עוצר, מחכה לטריילרים, פלאט מגיע, פלאט יורד את השלשה ושם אותה, חותך את ההפרש בחצי, רק 3 הפרש. יהיו לו 4 חסימות מול סיונה, יש לו כבר 2 ברבע הזה. קוט, קאץ' אנד שוט! הוא חוזר שני של ג'רמי פרגו, 6 אסיסטים, 9 נקודות יש לו. מחפש את החדירה, מוצא אותה, מוצא גם את השתיים. נמצא בקלות גם את קו העונשין, להשלים 3. בלאט. דופרת שם שם יפה את היד במקום הנכון, וזוכה בכדור. ברחוק, מסמן, הנה גולן קוט! הוא סימן לו, אל תפתור לי לשלשה, חכה. כמעט מאבד כדור בתחילת המהלך, לא מצליח להשתלט על הכדור לאחר מכן. מה הסיפור הזה? מסמן גם חילוף, מתוסכל, הוא עייף. פרגו פנוי ל3, אבל עזוב את פרגו, איזו מסירה של דרל מונרו מאחורי האגר. וסטנדינג אוביישן. וקח את זה, בתוך הפרצוף של כולנו, דרל מונרו עם הכדור הנהדר הזה. הוא רואה אותו כבר, יאה. גאון כדורסל, אתה יודע? כמה כיף לגיא גודס. הוא יורד להגנה, מסתכל עליי. מונרו. הוא יודע שאני מפאר עכשיו את המהלך האחרון. וזה נחמד. לדעתי הוא גם עשה לך טרשטוק בירידה להגנה. תומאס, מהבית. היה שם ההתערבות בסוג של דיפלקשן של ווילסון. מרגו, גם הוא כמעט מהבית. כל שם ל3. פסק זמן של אדומאי. שלשה ראשונה לכל שוב, הזדמנות... עכשיו היא מנסה, להניע... זה לא תמיד מצליח, אבל המוטיבציה שם. ווילסון! היידה, ווילסון! מי אמר שהוא לא יכול לכדר? מזכיר לי איזה סל אחד על הבאזר של דני אבדיה בתחילת העונה. ברגל אחת מאזור קו העונשין, בצד השני! איזה יופי, קריימר לתומאס, יש תחושה שתומאס... אין, לא. 2-6. חוץ לגשם. פרגו? מרין? טוב, מה? אני אגיד לך מה, לא ציפיתי לזה כשג'רמי פרגו הגיע, תראה, הוא פשוט, יש יותר רוקד מזה? עושה הכל על המגרש, יש עוד 5 דקות לשחק ויש שם שחקנים עם אוריינטציה הגנתית נהדרת, כולל זה עכשיו ששמר על נועם דוברת, קריס קריימר, וזה עוד שלשה של ראשון, קאבי ראשון לציון, קורת, מוחצת, שלא לומר, מפרקת ושוחטת, את הפועל ירושלים, 98, 67.
הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל